גלים איתי גליה שכטר בכל יום רביעי בשעה 10 בבוקר ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב למאזינים, אנחנו שוב בתוכנית של גלים, יום רביעי בשעה 10 בבוקר ברדיו החיים הטובים. בדרך לכאן, ככה להבדיל מהתוכניות הקודמות שהייתה סופה, אז תל אביב מלאה בחמסין כמו כל הארץ, ואנחנו בין 40 מעלות משדרים את התוכנית שעיקרה היום יהיה בפוקוס מאוד רחב על האומנות בבתי הספר. אני אראיין את דוקטור סיגל ברקאי, שגם תספר על פרויקטים שממש עכשיו מוצגים בסמינר הקיבוצים, על כנס שהולך לקרות בנושא. אנחנו נשמע הרבה מוזיקה, ובאמת עיקר הפוקוס יהיה בלנסות להבין את ההתרחשות, את הזיקה, את המקום שהאומנות מקבלת בחינוך בבתי הספר. התוכנית של גלים עוסקת במבט על החינוך, על הטיפול והאומנות, והיום תהיה הזדמנות באמת לראות איך הדבר הזה מתהווה. השיחה תהיה עם מפקחת במשרד החינוך שאחראית על האומנות החזותית, ואני רואה בזה זכות, כי אני עצמי עשיתי הרבה דברים שקשורים לאומנות, גם בסדנה לאומנות בראשון, שהיום היא מרכז לאומנות, וגם בבתי הספר, ואני חושבת שזה מרכיב מאוד מאוד מרכזי. אנחנו בלי אומנות, שזה הפסקול של החיים, זה כמו בלי לנשום. ואני רוצה להזכיר גם השבוע, תיכנסו לפייסבוק, היו צילומים מדהימים של רמי פורטיס וסחרוב בהופעה מדהימה, והאומנות היא מובילה והיא חזקה, ואנחנו נראה היום איך זה מיושם בבתי הספר, איך האומנות נוגעת בכל ההיבטים של החיים, וכמה היא חשובה בחינוך של הילדים. אז נתחיל עם קורין אלעל, שתפתח את הבוקר של החמסין הזה עם בוקר של כיף. בבקשה. שכאן עם הבוקר בא, שוטף, יום נפתח אל הדרך.
כן, אני בהחלט מצוידת עם עם דברים שקשורים להורים. אני הבטחתי לתת כמה טיפים להורים להצטייד בתוך מערכות החינוך. אחד מהם זה בוועדות ההשמה להקליט למודל שלכם, לשמור על הילדים שלכם, לא לוותר, ואני מבטיחה לתת עוד מפתחות איך להתמודד עם המערכת. אני עוברת לשיר שיצא בספר חדש, אנתולוגיה לשירה ישראלית, הוליווד כבר גרה כאן, עורכת ציפי שחרור, והשיר נקרא זמן מכחול, שיר שאני כתבתי ויצא בספר הבא שלי. זמן מכחול, תמונת המבט הולכת ומתרחקת מהילדות. האהבות שהיו, האהבות שישנם, מילים אוחזות בזמן, מסמנות נתיב ברוח, בחול, סימנים של גשם, בחול, סתיו חולף, מים שעבר זמנם. עכשיו ציפור נודדת, מכסה בשולי עיניה את זמן השכחה. סימנים של מגבעת, סימנים של כנפי פרפר. הנסיך הקטן מסמן בידיו את זמן הזהב, מצייר בשולי הפרחים, קווים וצלילים, שפה, צורה, מבנה עולם. זה שיר שכתבתי בהשראת הילד שלי, ים, שבאמת מפלס ביחד איתי את הדרך בתוך החינוך, והוא השראה לגלים, ואני רוצה לעבור לשיר ולספר שגם הוא היה השראה בשבילי בשנה האחרונה, של משורר שנקרא רומי, הערה, ונקרא שיר. בוא לפרדס באביב, יש אור ויין ואהובות חבויות בין תפרחות הרימון. אם לא תבוא, אין זה משנה, אם כן תבוא, אין זה משנה. אני רוצה, לפני שאנחנו נראיין, אני אראיין את דוקטור סיגל ברקאי, להמשיך בשיר של יצחק קלפטר, דמיון חופשי, ולתת למוזיקה לדבר. יצחק קלפטר, בבקשה. שנינו ביחד, דמיון חופשי.
דוקטור סיגל ברקאי צריכה להצטרף אלינו לשידור. האם היא על הקו? אוקיי, תצטרף אלינו עוד כמה דקות, ובינתיים אני רוצה לספר על כנס שיהיה בשבוע הבא בסמינר הקיבוצים, במכללת סמינר הקיבוצים. הכנס יהיה על עוצרות ואקטיביזם ביחסי אומנות ושינוי חברתי. אנחנו תכף נדבר, אני אדבר עם דוקטור סיגל ברקאי, שתרחיב את הנושא, נושא שמאוד מדבר לליבי, גם עסקתי בו בסדנה לאומנויות בראשון, גם במרכז אביב במשרד החינוך, עצרנו תערוכות, וגם כיום בשילוב הבינתחומי. דוקטור סיגל ברקאי על הקו. עד שאנחנו נחבור לשיחה, אני רוצה לקרוא... בוקר טוב. בוקר טוב. אני רוצה להציג את דוקטור סיגל ברקאי, מפקחת, מנהלת תחום דעת, אומנות חזותית במשרד החינוך. היא תספר לנו על פרויקטים ועל נקודת מבט ועשייה מאוד מאוד חשובה, קריטית ומהותית בימים אלה. אז סיגל, הבמה שלך, ואני אשמח שתשתפי אותנו כבר בכנס ובתערוכה ובדברים החשובים שאת עושה. אוקיי, תודה רבה. בעצם יש לי שני תפקידים במקביל, אני גם מנהלת את התואר השני, אומנויות בחינוך, אוריינות חזותית בסמינר הקיבוצים, וגם המפמ"ר, המפקחת לאומנות.
אני אדבר על הכנס שיהיה בשבוע הבא יום שלישי, שמדבר על עוצרות אקטיביסטית. עשינו כאן מאמץ מאוד גדול להביא גם מרצים מחול, וגם באמת את האנשים שעוסקים בתחום הזה בארץ בצורה הכי רלוונטית ואקטואלית בימים אלה. בעצם מה זה אקטיביזם ואומנות, מה הקשר בין הדברים. אנחנו מכירים את הנושא של אקטיביזם בתחום החברתי, מחאה חברתית, אבל איך עושים את זה באומנות? איך את שואל... יכולה להיכנס לתוך זה, כי זה גם מאוד מסקרן וגם ככה שהמאזינים יבינו על מה מדובר. כן, אז מסתבר שבמשהו כמו עשור, עשור וחצי האחרונים, האמנות עשתה איזושהי תפנית, קוראים לזה המפנה החברתי, שבעצם מההסתכלות פנימה של האומן אל עצמו, האומן הבודד, הרומנטי, שעובד לבד בסטודיו, האומנות העכשווית, חלק לפחות מהאומנים הבינו שלאומנות יש גם עוצמה לפנות לקהילות, לפנות לקבוצות חברתיות שהן מודרות, או בכלל לשתף יותר את הקהל. זה יכול להיות משהו לחלוטין חופשי, כמו למשל אומן שמבשל ארוחת תאילנדית בגלריה ומזמין את הקהל כחלק מהתערוכה שלו באכול את האוכל שהוא אכל בבית אמו. ומצד שני זה יכול להיות ללכת לשכונה כמו ג'סי כהן, שבה אומנים מציעים לעבוד עם אנשים שם בשכונה, לקחת ולטפח איזה גינה בבית של אישה מבוגרת שהוא מאוד מוזנח, לעשות שם מין גינה פרטית כזו, או גינות קהילתיות, או במוסללה בירושלים שיוצרים איזשהו מסלול של יצירה ברחוב. בית פתוח, בית פתוח זה גם... זה פחות או יותר דווקא, הבית הפתוח זה יותר מין כיוון מסחרי, אז זה פחות מה שאני מתכוונת, אלא ממש פרויקטים אומנותיים נטו. שהשורשים שלהם בתוך החברה והקהילה, ויש להם משהו ערכי וחברתי, אם אני מבינה נכון. נכון, ובעיקר יש להם תקשורת עם בני אדם, תקשורת עם הקהל, מעבר לעניין של... להציג איזשהו אובייקט יפה על הקיר, ואז הצופה בא ומסתכל, אלא ממש אינטראקציה בין אישית. האם אני מבינה נכון, סיגל, שגם יש איזה צמח חברתי לזה, ולכן יש פה מענה והדברים יוצרים זיקה? זאת אומרת שזה גם בא היום מהקהל, הקהל קצת התחנך לזה, שהאומן יכול פתאום לפתוח את המרחב שלו בצורה כזאת? או שהלכתי רחוק מדי? לא, זו שאלה מעניינת שאנחנו באמת הולכים לעסוק בה גם בכנס, האם הפרה רוצה לנוק, העגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להניק. אני חושבת שברוב המקרים זה האומנים ששמים לב שיש למשל איזושהי קבוצה שצריך יותר להעלות אותה למודעות, לתת קול לחסרי הקול, מה שנקרא, והם פונים לקהילות. אבל מכיוון שיש שיתוף פעולה, למשל בפתח תקווה עמי שטיינץ בזמנו הוביל מסלול סיור בעקבות הקהילה האתיופית של פתח תקווה. כמובן שאנשי הקהילה שיתפו פעולה עם זה, הם סיפרו את הסיפורים שלהם, או בחווה חקלאית שם שהם הקימו שם טוקול, שזה בית אתיופי מסורתי, ואנשים של הקהילה יצרו שם יחד עם המדריכים של המוזיאון, יצרו שם מלאכות מסורתיות. יש שיתוף פעולה ברגע שיש פנייה מהאומנים. את רואה בתפקיד שלך, אני מבינה, אני פשוט ככה מנסה לתרגם את זה, רצון להטמיע את הדברים האלה ולתת להם... בהחלט, אני מאמינה מאוד גדולה בקשר בין אומנות וחברה. אני חושבת שאומנות לא יכולה להיות מנותקת, ושאומנות לא יכולה להיות אליטיסטית, היא לא יכולה להרשות לעצמה את הדבר הזה. עכשיו, לגבי איך, אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו בתהיות, גם האומנים מציעים פתרונות שונים.
וכמובן שזה לא אומר שצריך לרדת ברמה או לעשות אומנות לחובבים, אלא להפך, להעלות את השאיפות האומנותיות לרמה הגבוהה ביותר, אבל פשוט לשנות את המבט. עמי שטייניץ היה גם בסדנה לאומנות בראשון, שככה במקרה אני מהמקימים, ושם אנחנו מאוד הנפנו את הדגל של גלריה שמחברת את האומנות לתוך החינוך, לתוך הקהילה, פרויקטים שיצאו לחול ונתנו מקום לאומנות. אני חושבת שזה תהליך שכבר נסלל, ואולי הכנס מרכז היום איזה אמירה שבואי את תגידי אותה, כי לי זה נראה אני חושבת שבואי נגיד שיש קבוצה גדולה של אומנים ועוצרים גם בישראל וגם בעולם שזה הכיוון שלה, ואנחנו רוצים להתבונן על זה, ואת יודעת מה, אחרי 20-30 שנה של פעילות לבחון את הדברים גם באופן ביקורתי וגם באופן אולי שמסכם עד הרגע הזה. זה נכון, את יודעת, גם אורית חסון שהיום ממשיכה את הפעילות ברמת אליהו בסדנה, היא כבר שנים עוסקת בתחום. ששופצה וגדלה והתרחבה. אבל את יודעת, זה לא המקום היחיד, יש הרבה מאוד מקומות שהיום מזוהים עם פעולה בתוך הקהילה, עם ממש כניסה, הנה אנחנו הולכים להביא את החבר'ה מהחורבה בעיר התחתית בחיפה, שזה קבוצה של אומנים יהודים וערבים. שעובדים ביחד, והם אקטיביסטים חברתיים ואומנים שנלחמים נגד הג'נטריפיקציה או שינוי אוכלוסיות מתוכנן שהעירייה שם רוצה פשוט להזיז משם את, את התושבים המקומיים ולהפוך את זה לאיזה מין למעל יפו או שנקין של חיפה. יש מרכיב, לי זה חשוב, ואני שואלת בלי מרחוד, כי את באמת עם כובע רחב של מפקחת בתוך משרד החינוך, ואת יודעת שגם יש ביקורת על משרד החינוך, ואני לא יודעת כמה האומנות מקבלת שם מרחב, ובאמת בזיקה עם אומנים. את רואה בתוך הפעילות הזאת מרכיב ערכי, הוא עומד כדגל, או שזה משהו בתוך זה? את מבינה את השאלה שלי? זאת אומרת, אנחנו עכשיו למשל כתבנו תוכנית במשרד, עבדנו על זה שנתיים וחצי עם דוקטורים מכל המכללות שמלמדים אומנות, שיש בהם תוכניות להוראת אומנות ודוקטוריות בעיקר. והתוכנית הזו לבתי הספר היסודיים, שלא נכתבה תוכנית מאז 1978, התוכנית הזאת שתצא מאוד מאוד מקווה בתשע"ו, זו תוכנית שהיא בנויה מלכתחילה בגישה חברתית, בגישה שפונה לקהילות שונות, לתרבויות שונות, שלא רק מעלים על נס נגיד את הנרטיב היהודי ואת ההיסטוריה של הציונות, אלא נכון, בדרך כלל בבית ספר, בדרך כלל בבית ספר, ואני השנה עשיתי פרויקט בבית ספר לסביבה, עשיתי שם קיר חזותי, ואני יודעת שזה לא פשוט, כי מורה לאומנות, הוא צריך לתת מענה לתקסים ומענה לחגים. לאן את לוקחת את זה? לאן את פותחת את המרחבים בתוך החינוך? זו שאלה נורא קריטית. אני שואלת אותה כאימא וכשאלה של הורים רבים. כן, אני מבינה, זה, מה שאת אומרת זה שבעצם הסטיגמה של מורה לאומנות הוא שהוא המקשט הבית ספרי וזה שעוסק בתפורה לחגים, וזה תהליך שאני כבר 4 שנים מאז שנכנסתי לתפקיד שלי כמפמר עובדת לשנות אותו, גם על ידי הכשרת והעצמת המורים שאני משנה את התפיסה העצמית שלהם. היום אני דוחפת את המורה לאומנות להיות ממש יד ימינו של המנהל, כיועץ למרחב חזותי ולא כמקשט, להגדיל ראש, להיות מעורב בתוך חדר המורים, להיות המנחה של המורים האחרים לגבי הייצוג החזותי של כל תחומי התוכן, גם אם זה מורה לגיאוגרפיה וגם אם זאת מורה לתנך,
יש להם חומרים חזותיים ואפשר הרבה יותר. התרבות החזותית בבית הספר שלנו לתארי היא עדיין מאוד לוקה בחסר. זאת אומרת שאת רואה בדמות של המורה ובעשייה שלך באמת את את ההתרחבות, את הנגיעה בעוד תחומים, את המרכיב החברתי, אולי, כן. אולי את, את ה, את ההבלטת החזון של הבית ספר באמצעים ויזואליים. בהחלט, אני חושבת שזה לא רק הבלטת חזון, אלא פשוט לחנך לערכים אסתטיים, לחנך ילד שכשהוא בא לשעות 6-7-8 שעות במקום, מכבדים אותו על ידי זה שהמרחב החזותי שמקיף אותו הוא נעים, הוא אסתטי, הוא בנוי לפי איזה שהם ערכים ויזואליים הגיוניים, ולא כמו שקורה היום הרבה פעמים בבתי ספר ש מאמיסים בלי אנשים שאין להם שום ידע ושום ניסיון, פשוט תולים דברים בחלל ועל הקירות במין גיבוב כזה. אנחנו מפתחים את זה למשל על ידי השתלמויות של מורים מובילים למרחב הבית ספרי, על ידי מדריכות של אוריינות חזותית בבתי הספר ובפסגות, שפשוט מכשירים לאט לאט את סגלי ההוראה בארץ להבין שהקירות והמרחב בבית הספר זה כלי חינוכי רב עוצמה. אני אשאל אותך שאלה, בעצם שאלה ככה מהיום יום, איך, מה המענה לילדים שמורה לאומנות נגיד רואה את הכישרון שלהם בולט באומנות פלסטית, איזה מענה הם יכולים לקבל בתוך המערכת? יש לזה... קודם כל, את יודעת שמבחינת החוק הישראלי, עד סוף כיתה ו', כל ילד חייב לקבל שעתיים בשבוע את אחת מהאומנויות. ואנחנו רואים גם הרבה מנהלים שיש להם מחויבות לנושא, מנהלות, שיש להם מחויבות לנושא, והן לוקחות את השעות והן מחלקות את זה כך שיש בבית הספר לפחות מוזיקה ואומנות. כמובן שהיום יש אגף אומנויות, ואנחנו דוחפים גם לטיפוח של כל האומנויות בבית הספר מכיתה א' עד י' ב'. זה קשה מפני שאנחנו נלחמים בסטיגמות, שאומנויות זה לא חשוב, שאומנויות זה משני ללימודי ליבה, כמו מתמטיקה ושפות. אין לי שום חס וחלילה בעיה עם הלימודים, עם לימודי השפות או עם לימודי המתמטיקה, אבל אנחנו רק טוענים שהאומנות יכולה לטפח את הדברים האלה. אבל יש בגרות, יש לימודי, אני נכנסת בדברך, יש מבחנים לבגרות באומנות, זה ככל המקצועות ויש לזה חשיבות ניכרת, אז איפה כן, פה? כן, אני מדברת איתך דווקא על החינוך, דווקא בגילאים הצעירים, מאלף עד תת, כמובן שיש אחרי זה מגמות אומנות, מיוד עד יוד בית, אבל כאן זה באמת הילדים בוחרים את המגמה, ואם יש בבית הספר שלהם מגמת אומנות, אז הם יכולים להתפתח, ואנחנו רואים שיש היום הרבה בתי ספר, וכל שנה אני פותחת עוד ועוד מגמות. מורה שעומדת, ולי זה קרה, אני עמדתי מול כיתה, ואני בכוונה מורידה את זה לפרטים, ואני ראיתי ציורים של ילדים מלאי כישרון, מה מורה יכולה לעשות עם זה היום? איזה במות יש לה? איזה תוכניות לפתח את זה בתוך המערכת? קודם כל, זה מאוד תלוי ומשתנה בבתי הספר. יש בתי ספר רבים שיודעים, בעיקר המנהלים, הם שמים דגש על זה, הם יודעים לכוון את השעות והם נותנים מענה לתלמידי אומנויות בתוך בתי הספר שלהם, והמערכת יכולה לתקצב ולאפשר את זה, והיום בגלל הניהול האוטונומי של בתי הספר, אז זה באמת עניין של הערכים של המנהל, הערכים של הקהילה, וכאשר בית הספר חושב שזה מספיק חשוב, אז כן יש מענה. האם הכנס מתחבר לאספקט הזה של החינוך בבתי הספר? תראי, לא במובהק, כי כאן אנחנו עוסקים באופן כללי לא רק בחינוך בבתי הספר, אלא בכלל בערך החינוכי של אוצרות, אוצרות וחינוך, הקמה של תערוכות,
תראי, אני יכולה להגיד לך שבעקבות הרפורמה שהייתה בשנה שעברה, מה שנקרא 70-30, אני הכנסתי לכיתה עד א', בתוך המסגרת של ה-30%, פרויקט אישי לכל תלמיד, הקמת תערוכה ומחקר תערוכה. אז למשל, כאשר תלמיד... וכאן זה מתחבר, את יכולה לדבר על התערוכה שתהיה בסמינר הקיבוצים? לא, זה לא בסמינר הקיבוצים, אנחנו דווקא, התערוכה, אחת המסורות שהכנסתי בשנים האחרונות, זה שאנחנו מעלים את הכישרון של התלמידים באמצעות תערוכות במוזיאונים, במקומות שנמצאים ממש בלב. זכר ונקבה ברא אותם. את מדברת על זכר ונקבה, כי אני כאן... קשה להקיף את הפעילות שלך, סיגה. אבל אני זכר ונקבה ברא אותם. למרות שאת יודעת, היום במציאות של היום, זכר ונקבה ברא אותם גם מעורר שאלה, אבל אנחנו נעזוב את זה לתוכנית. זה בדיוק השאלה שאנחנו רוצים לעורר, מפני שהתערוכה הזאת היא מאוד פמיניסטית, היא באה בגישה מאוד ביקורתית. על נרטיבים של נשים בתנך. אני אספר שהתערוכה עלתה בשבוע שעבר במכון מופת, אחרי שהיא הוצגה בשבוע האישה הבינלאומי בבית התפוצות. בעצם עבדנו, דוקטור אדרה שפלן כתב ואני, עם סטודנטים מהפקולטה לאומנויות, המחלקה לאומנות לתואר ראשון בסמינר הקיבוצים, והם עבדו במשך חצי שנה על הנושא הזה של נשים במקרא. הם שמעו הרצאות, הם קראו, הם עשו מחקר עצמי. אז אפשר לקרוא לזה זכר ונקבה ברא אותם סימן שאלה? זה נפתח גם למשפחות החדשות? אני חושבת שכן, אבל הכוונה היא למשל, אתן לך דוגמה, יש שם עבודה יפהפייה של שיר כץ, שלוקחת שש נשים בתנך, אשת לוט, אם סיסרא, נשים מאוד דומיננטיות בתנך, שלא מוזכרות אפילו בשמן, ומה ששיר עשתה, היא צילמה נשים קרובות אליה מאוד, אמא שלה, חברות שלה, היא עצמה, והיא נותנת להם את השם שלה, את השם העכשווי, למשל, שיר אשת לוט, את מבינה, או היא כאילו מעניקה להן שם. בגלל באיזשהו מקום התחושה שאנשים בתנך נמצאות באיזשהו סוג של הסתרה. אני מבינה קולן לא נשמע. שהעוצמה הנשית מקבלת שם ביטוי. אני ככה רוצה להזכיר את ג'וזף בויס, אומן חברתי שעשה תהליכים מאוד משמעותיים. זה מדבר אלייך, את יכולה ככה להתייחס לזה? בהחלט, תראי, הנה, בדיוק עכשיו אנחנו מדברים בכנס על הפלוקסוס כעל תופעה. כי ג'וזף בויס למשל היה אחד האומנים ששילבו את הנושא של פרפורמנס עם נושא של חינוך. זאת אומרת, השיעורים שלו הפכו להיות ליצירות אומנות, כשהוא כותב על לוחות קטנים בגיר, ומיד אחרי שהוא מסיים את השיעור, הלוחות הקטנים האלה הופכים ליצירות אומנות שעוברות למוזיאון. להראות אומנות מודרנית לארנב וחי. אני כאומנית עשיתי מחווה ארנבת מתה. כן, לג'וזף בויס. ללמד אומנות לארנבת מתה, זה עבודה ידועה מאוד של בויס. בויס עסק מאוד בקשר בין חינוך לאומנות. הוא גם היה מורה דגול ונערץ באקדמיה לאומנות בדיסלדורף, כך שבהחלט הוא מודל. הוא מודל בשבילנו לאיך מורה לאומנות יכול להפך לאיזושהי סמכות רוחנית ולאיזשהו גורם משפיע בתרבות. והנושא של פרפורמנס או שילוב אומנויות זה גם כן משהו שאנחנו עוסקים בו מאוד. את יכולה לדמיין שיעור כזה לילדי כיתות ג' ד' במשרד החינוך שמזכיר את זה? כן. האמת שכן, אם כן, הגענו לימים טובים מבחינה חברתית. כן, אני חושבת שהיום זה קשה אומנם להאמין, כי יש המון סטריאוטיפים שליליים, אבל היום במערכת החינוך קורים דברים מדהימים, כמובן תלוי איפה,
אבל יש עוד הרבה עבודה. יש שיעורים פורצי דרך. יש שיעורים פורצי דרך? כן. כן? בהרבה מקומות. לא בכל מקום, אבל בהרבה מקומות קורים דברים. כשיש, היום אני רואה את הבוגרים הצעירים של המדרשה לאומנות בבית ברל, או של... של של המכללות להוראת האומנות, זה אנשים שהם הרבה יותר מחויבים לחינוך מאשר בעבר. פעם היית הולך למדרשה בשביל להיות אומן. אז אני חושבת ש... מאוד גדולה של סטודנטים שהם גם רוצים להיות מורה לאומנות. אני חושבת, אם אני מבינה נכון, ואני נזהרת מאוד מלהיות אופטימית, כי אני מוכרחה לומר שלי יש ביקורת על מערכת החינוך, ואני אפילו חלק... למי אין? חלק מהתוכנית הזאת היא ביקורת, ואני מאוד זהירה, כי אני ממש מנסה להיות חיובית בכל הכוח, אבל אם אני ככה מבינה נכון ואני רוצה להיות אופטימית, הראייה שלך מנסה לחבר את המרכיב הערכי, את המרכיב החינוכי, את דמות המורה, לפתוח את זה לאופקים חדשים, לתת מקום לאמנות מודרנית, לתת מקום לפרויקטים. ופוסט מודרנית. לפוסט מודרנית, שזו התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, היא מורכבת, מאתגרת, ולא פשוטה בכלל. אז בעצם יש, יש, יש מפה ומהכנס ומהדברים שאת עושה קריאה להתרחבות, להטמעה ולקבלה יותר של של האומנות, של המודרניות, של הפתיחות, של העוצמה, של הכל הזה בתוך משרד החינוך, כן? לגמרי, לגמרי. לא, אבל ככה אני, תראי, זה לא לגמרי, כי זה... אני מובילה את הדברים, זה לגמרי... אני לא אומרת שזה קורה. סיגל, זה... אני אומרת שזה כרגע, אני מובילה את הדברים ככה, אני רואה את זה קורה בהרבה מקומות, זה גם, כמובן שאנחנו עדיין טיפה בים, לא צריך להתכחש, אבל... זה לגמרי בחשיבה. בוא נגיד, כל דבר שרציתי לעשות, קיבלתי את התמיכה לעשות אותו. גם דברים שלא תיארתי לעצמי שאני אצליח לעשות, כמו למשל להכניס תלמידים, תלמידי מגמות אומנות בתיכון לתוך מוזיאון ישראל ולקבל את כל אגף הנוער ולהציג באגף הנוער תלמידים שלנו, הצלחתי לעשות את זה, ובגיבוי ובתקצוב של משרד החינוך. וגלריות, גלריות בתוך בתי הספר. וגלריות בספריות, כאשר יש זה משהו שמפתחים, מפתחים. כן, בהחלט. כן. וגם אחד הדברים של... הגלריה הבית ספרית זה משהו שאנחנו מלמדים אותו בהשתלמויות שלנו, אנחנו מחנכים אליו, אנחנו מאירים את עיני המורים, שזה משהו מאוד מאוד חשוב. אבל יש דרך ארוכה, יש דרך ארוכה עוד לעשות. זה אני, אני בכובע של האומנית התייחסתי מאוד לג'וזף בויס, הוא היה בשבילי דגל, וכמורה לאומנות בבית ספר במשרד החינוך, ראיתי שהדרך מאוד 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 ארוכה, למרות שאני מנסה להיות אופטימית, ובאמת, גם כאימא, גם כיוצר מאוד רוצה את זה, אבל חייבים לשים את הדברים ברמה של השטח. את מבינה מה... כשאת מדברת על השטח, את מדברת בכללה שאני מתוך ההיכרות עם השטח לא יכולה לקבל אותה. באמת שאני לא יכולה לקבל אותה. השטח הוא כל כך מורכב. השטח הוא מגזרים שונים. השטח הוא מעמדות שונים מבחינה כלכלית. השטח הוא מרכז ופריפריה. אני לא יכולה לסבול את הדיבור הכוללני הזה שפוסל על הסף את השטח. כי אין לא, דבר לא כזה פוסל, שטח. לא, לא פוסל. לא, אני מנסה ביחד איתך גם לחפש את המקומות כדי שהמאזינים ישמעו. גם להזכיר את התערוכה, אבל לראות גם את הפערים ולשמוח שיש התכוונות, אבל חייבים להיות מודעים גם לפער. בוודאי, בין. אבל אני לא מסתכלת על זה, כי זה לא יעיל, זה לא אפקטיבי. אני מסתכלת על מה אפשר לקדם. אני אתן לך דוגמה לדבר שקרה בשנתיים האחרונות. פנתה אליי בחורה צעירה מהמגזר החרדי, שקראה באינטרנט כל מיני טקסטים שכתבתי על אומנות, ואמרה, ככה אני רוצה שילמדו אומנות במגזר החרדי. הבחורה הזאת לא עזבה אותי. הלכתי איתה לכל מיני מפגשים של, עם מפקחים במשרד החינוך, עם מפקחים של המגזר החרדי. היא קיבלה ימי הדרכה, היא התחילה לעבוד,
יש התפוצצות מדרישות, היא לא יכולה לענות על הדרישות של כל המנהלים שפונים אליה ורוצים לפתח את לימודי האומנות אצלהם בבית הספר. ממקום שלא היה בו בכלל אומנות, עכשיו יש לה 4 מדריכות, היא קיבלה את הכל במימון של המחוז החרדי, אני לא קיבלתי שקל על זה. היא קיבלה את הכל במימון שלהם, והם לא יודעים איך לענות על הדרישות של אומנות במגזר חרדי. אז המון דברים שנראים נורא נורא כאילו על פניו, אפלים ושחורים, ופה ושם את יכולה לראות נקודות של אור. אני שמחה, ואני רוצה, לסיים את הרעיון עם האופטימיות, לסיים את הרעיון עם ההזמנה לצופים לכנס שיתקיים ביום שלישי, באיזה שעה? בין השעות 9-4 במכלל סמינר הקיבוצים קמפוס צפון. הם יוכלו לראות גם את התערוכה, או איפה התערוכה בדיוק מתקיימת? כן, התערוכה לא רחוק משם, במכון מופת. זה הכל ברחוב שושנה פרסיס בתל אביב, בקריית החינוך, מאוד קרוב ונוח. ואני חושבת שיהיה לנו משהו מעולה ביום שלישי הבא. מאוד כדאי להגיע. תודה רבה, סיגל, שהיית איתנו. תודה רבה. אני רוצה לתת לנועה אוניק, ילדה, שתשאיר את אבא סיפור, לתת לה את הכל. בבקשה, אבא סיפור משרה נועה אוניק. ים כחול ושמיים, שתי סירות של נייר, הדייר יורד למים ורוכב על גב של דג אל האוצר. שלגיה סינדרלה, הדובים ישנים, ואולי זה רק נדמה לה, מי יושב על הכיסא שלי אני. אנחנו נסיים את התוכנית שנגעה באומנות גלים עם גליה שכטר. מרכז גלים משלב את הקשר בין חינוך, טיפול ואומנות. ונסיים עם השיר של שלמה גרוניך ומתי כספי, ציור, ניתן לאומנות לדבר, לצייר ולשיר. בבקשה. לכם את השיר הראשון שחיברנו יחד. Thank you.
שכה